תגיד, למה יש לך מוצץ בפה? אה, לוני, למה יש לך מוצץ בפה? אתה רוצה, תרכובה, אתה לא רוצה? בחיי שלא רוצה. אתה מה? דניאל, או, תוציא את המוצץ. אתה לא רוצה? תגיד, לאן אתה הולך לטייל עכשיו? אה, לאן אתה הולך לטייל? לאיזה טיול? אני לא מבין כלום, כי יש לך מוצץ בפה. מה אתה אומר? לטיול. איזה מין טיול? תגיד לו, לאין חנדק. לאין חנדק אתה הולך לטייל? הנה, כולם הולכים. מה יש באין חנדק? יש מעיין. מעיין. אני לא מבין כלום, יש לך מוצץ בפה. מעיין. יש מעיין. ומה זה מעיין בדיוק? אתה יכול להסביר לי? מה זה? זה מים, אלוני, יש מים. מים. יש מים, איזה כיף. איזה כיף. אתה אוהב לטייל, אלוני? נהדר. נו, אתה הבאת נכדים להורים שלך בגיל 38, לא? כן. אז כמה אני צריכה לחכות? למה לידיים? למה ידיים? רגע, אם על הידיים, אז קובי ישים אותך בתוך המיצה. אלוני! אלוני! אלוני, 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 תגיד, איך זה לרכב על סוס? אבא סוס? אבא חמור גדול. אבא פרד? איזה שיר אתה שר? איזה שיר... איזה שיר אתה שר, אלוני? איך? איזה שיר? איזה שיר אתה שר? רעמים וברקים. נו, בואו תשיר עוד פעם רעמים וברקים. נו, אלוני. אתה שר רעמים וברקים? יופי, כל הכבוד! בראבו! איזה... הילה זה כולו מצא
אפשר לשיר? מה נשתנה עוד פעם? אם הקובי מסלם, הוא יכול לשלוח לו. קובי לצילנת חלב. שקט, שקט רגע, שקט רגע. כן, תשיר. בוא תסתכל על המצלמה. אפילו פעם אחת. I love you.